השביתה הכללית במשק שהסתיימה ב-10 בבוקר לא באמת הורגשה. הרכבות שיצאו עוד לפני שהחלה השביתה פעלו כמעט עד השעה 9, אבל הנוסעים כלל לא הגיעו אל תחנת הרכבת בחוף הכרמל. תנועת האוטובוסים צומצמה, ולמעט עומס קל, הציבור הפגין סבלנות. מגיע להם כמו לכל אחד אחר במדינה. כל האזרחים צריכים להיות שווי זכויות, מכל דבר. אם זה פנסיה, אם זה כל שאר הדברים. אני עבדתי 28 שנים והיה בסדר, בתל אביב בקרה. בסוף עשו את זה, איך אומרים לו, קבלנים. אז לא קיבלו תנאים, לא כלום, עשו מה שהם רוצים, מה זה? למרות השביתה, סניפי הדואר נותרו פתוחים, בעיקר כאלה שנמצאים בבעלותם של זכיינים פרטיים. בבנקים, לעומת זאת, הורגשו השיבושים קצת יותר. את יודעת שיש שביתה הבוקר? לא ידעתי, מאיפה אני יודעת? אמרו, אבל חשבת אולי, בכל זאת, פתוח. מרגיש שהחיים השתבשו, אבל תודה לאל, בעשר זה כבר מסתדר. את יודעת למה שובתים? הסתדרות, מה? הקבלנים, אני יודעת מה. עובדי הקבלן, אלה שעבורה מתנהל המאבק, הגיעו לעבודה כרגיל והתקשו לשתף אותנו בהרגשתם. איך אתה מרגיש היום שכל המשק עומד ומזדהה איתכם? איך את חושבת? לא יודעת. הנה המנהל בנק. רוב האנשים מדי מפוחדים, איך אתה? אני, ביי. אין לי אישור כרגע. תיכנס. אישור ממש. בשעה שמרבית המשק שבת, בטכניון בחרו להפגין בלבד. מהתאחדות הסטודנטים בטכניון נמסר בתגובה שהתקנון שלהם מונע מהם לקחת חלק במאבקים פוליטיים, וגם בשל העובדה שהלימודים במוסד כבר הושבתו השנה לעשרה ימים. אנחנו כאן בשביל לדבר עבור עובדי הקבלן שהקול שלהם לא נשמע, הם משוקים ומנוצלים. אנחנו מנסים לסייע להם, לאפשר את זה, לתת להם גב, להראות להם שהסטודנטים בעצם רוצים לתמוך. הציבור שמורגל בשביתות ושיבוש החיים לא באמת הושפע מן השביתה, ואפילו היו כאלה שנהנו מכל העניין, ובילו קצת בחיק המשפחה. מה את עושה הבוקר? מטיילת עם אמא? כן. למה? בגלל זה היה שביתה.